אנחנו גרנו בצפון תל אביב, היו רק הגבעות וצמחי נר הלילה, והגמלים עם הזיבזיב שעברו לאורך הגבעות מעל חוף הים. היה בית פה, בית שם, וביניהם היו מגרשים ריקים, בהם שיחקנו מחניים, מקפות. תל אביב הייתה מאוד קטנה. היה שיכון פועלים קראו לזה, היו שם הווילות של בן גוריון ושל דוד רמז, ושם בחצרות גידלו עצי פרי, גויאבות, רימונים, תותים וכל מיני דברים. ואנחנו פשוט ילדים שובבים כמו שהיינו. תמיד דאגנו שניכנס לחצרות האלה. אז גם כן היה הבית של בן גוריון, ואני זוכר שפולה רצה אחרינו, רדפה אחרינו וגירשה אותנו. זה חלק מחוויות של ילדות. היינו מחזור ראשון של בית ספר לבנות מזרחי בצפון. זה היה גדר משותפת למשטרת דיזנגוף. המגרש גדול, הצריפים עמדו בסוף המגרש, צמודים לרחוב תהון. בקיץ 1943 נכנסה הבחורה בשם בתיה רימר, ופגשה אותי בחצר ואמרה לי, ילדה, באיזו כיתה את לומדת? אמרתי לה, בכיתה ו'. אז תגידי בבקשה לבנות בכיתה שתבואנה בשבת הקרובה לבית הספר, ובשעה 4 אחר הצהריים, ואנחנו נפתח פה סניף של בני עקיבא. והודעתי לבנות, מתאספים בבית הספר באותה שבת. לשבת ב4 הגענו, כך פתחנו את הסניף. אני למעשה הייתי בבני עקיבא, בסניף ברחוב אחד העם בתל אביב. אני לא יודע, אז היינו צעירים, באמת הלכתי מצפון תל אביב, אני זוכר בשבתות ברגל, וכשפתחו את הסניף פה ופנו אלינו, אז כמובן שהצטרפתי, כי זה היה יותר נוח, זה היה מהלך של 3 דקות, 5 דקות מהבית. מהקומונרים, אבל שנקראו אז מרכזים, היו מאוד מיוחדים ומאוד נחמדים. ישראל קולוטאץ', אליהו חנציון, יצחק דנציגר, אז הם היו אנשים מאוד מיוחדים, ואנחנו זוכרים את כולם מאוד מאוד באהבה. היה דבק בין כולם, הייתה איזו אינטימיות, לא היינו שבט נורא גדול, והייתה איזושהי חברות עמוקה, אינטימית, שאני חושבת שכל מי שהיה בה זוכר אותה לטובה. שם היינו יחד, שם נפגשנו למעשה. ושם התאהבנו, ומאז עד היום. מכל מה שאנחנו יש לסניף חלק גדול. הרחוב הזה, רחוב תהון, הוא היה חול, חול וחול. שדרות מוצקין, השדרה עצמה, הייתה לא כפי שהיום, אבל הייתה שדרה מסודרת, כבר היה כביש. ובמקום הזה, איפה שעכשיו עומד תהון 2, היה צריף של סניף צפון. כאן הייתה הדלת הראשית, החלון, וזו הייתה המזכירות, כשמאחורי המזכירות היה המחסן של הסניף. כלפי דיזנגוף. הצריף עצמו הוא היה ישן כבר כשאני באתי אליו. בסניף היו בערך בין 300 ל-400 חניכים. נכנסו לשם כל הילדים, וזה היה ג'הנום. חם ומזיע בקיץ, זה היה מאוד קשה, אבל זה עבד, וזה עבד יפה מאוד. את המפקדים אנחנו ערכנו בהמשך שדרות מוצקין, היה דרך כורכר כזאת שהובילה לתוך גן, ושם ערכנו את המפקדים. אחד הדברים שאפיינו את סניף צפון באופן מיוחד, זה הייתה תזמורת. ולהתקבל לתזמורת זה בכלל הייתה חוויה מיוחדת במינה, לא כל אחד לא היה אפשרי כל כך. לקראת שם את הארגון הכינו את התזמורת, הייתה תהלוכה בתל אביב. והתהלוכה בדרך כלל הייתה משותפת לסניף מרכז וסניף צפון, וסניף צפון תמיד הלכו בראש בגלל התזמורת. אנשים יצאו ועמדו ברחובות ומחאו כף, וזו הייתה גאווה גדולה.
למעשה הגעתי לכאן בכיתה ג'-ד' והייתי אז חניך, ואחר כך קצת התבגרתי, ובתור נער כבר הייתי מדריך. הצטרפתי לנחל, במסגרת הנחל שלחו אותי מה שנקרא אז שלט, לשירות ללא תשלום, והייתי אז קומונר בבני עקיבא, ושלחו אותי לכאן. וכמובן, כשעומדים כאן ונזכרים בחוויה, בהחלט מציף זיכרונות מאותם ימים, והזיכרונות האלה ילוו אותנו כנראה לתמיד.